אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, חברותיי חברות וחברי הכנסת, בבוקר יום שני, 3 ביולי 1944, עמד יהודי ציוני בחליפה במשרדו של אדולף אייכמן בבודפסט. עצביך נראים לי רופפים, אמר לו אייכמן. אולי אשלח אותך קצת לנופש באושוויץ? היהודי הציוני שמולו לא התבלבל. הוא שלף מכיסו קופסה והדליק לעצמו סיגריה. שווה בין שווים. האיש הזה היה דוקטור ישראל קסטנר. הוא היה במשרד משום שהוא ניהל עם אדולף אייכמן משא ומתן גם עם קצינים נאצים נוספים, וכך הציל עשרות אלפי יהודיות ויהודים מהשמדה. אחר כך הוא עלה לישראל והיה מועמד לכנסת מטעם מפא"י. רז'ו קסטנר היה סבא שלי. יש לי זכות גדולה להיות חלק מרצף של דורות שמחויבים למפעל הזה שנקרא מדינת ישראל, ולאופן שבו הוא מחזיק את האנשים והאנשים שהיו פזורה, מתוך הבנה שאין לנו מקום אחר מלבד המקום הזה. אבל מתוך המקום הזה גם צומחת הביקורת. המקום שבו מצד אחד אני חלק משושלת מייסדת, אבל מצד שני אני אישה. אמנם אישה פריבילגית, אמנם אישה שהיא הנכדה של, אבל אישה. אישה שהיא עדיין מיעוט בחברה גברית וצבאית, כמו שאפשר לשמוע שוב ושוב כאן בנאומי הבכורה, שבה ערך הגבריות של הצבר היה ערך עליון, לא פחות. המקום הזה הוא המקום שממנו צומחת הביקורת, ואני מגיעה לבית הזה מתוך הרגישות הביקורתית הזאת. אני ממש לא באה בתור קורבן. אם יש משהו שלמדתי מהסיפור של סבא שלי, זה לא להיות קורבן. הוא שאפילו במקום שנכתב עבורו התפקיד האולטימטיבי של הקורבן, יהודי מול משמיד היהודים הראשי, הצליח לא להיות קורבן אלא לקחת את הגורל שלו ושל הקהילה שלו בידיים. ככה אנחנו, הנשים הפמיניסטיות, לא באות כקורבן, אנחנו באות כשוות לכל דבר ועניין. לקחת את גורלנו בידינו ולעצב את מציאות החיים שלנו. אבל לא רק את מציאות החיים שלנו, הנשים. כי אין הרי נשים בנפרד מגברים. אין נשים בנפרד מחברה, מכלכלה, מעבודה, מצבא, ממלחמה, משלום, מביטחון. ולמרות שאתם עושים כל מאמץ, ככל יכולתכם, לא לתת לנו שום דריסת רגל בהחלטה על מלחמות, במשאים ומתנים על שלום, ובהחלטות לגבי מהו ביטחון ואיך משיגים אותו, אין מה לעשות, אנחנו חלק מהדיון. כי אנחנו משלמות את המחיר בעורף כשאתם מחליטים על מלחמה בחזית. אנחנו משלמות את המחיר כשילדים נופלים או נפצעים כי אין שלום. אנחנו משלמות את המחיר כשאתם משקיעים 1/5 מתקציב המדינה שלנו בתקציב שאיננו מביא ביטחון. הבעיה בהדרת נשים בישראל לא מתחילה ולא נגמרת בטקסים בצבא ובאוטובוסים. הדרת נשים נמצאת קודם כל כאן בבית הזה, כשאנחנו בקושי רבע מהייצוג ואתם יותר מ3/4. ההדרה היא בממשלה, בעמדות המפתח בכלכלה, באקדמיה, בצה"ל. אני מגיעה לכאן אחרי שנים רבות של פעילות פמיניסטית. אני מגיעה אל המקום הזה כפמיניסטית שלא חושבת רק על עשייה למען נשים. אני לא באה הנה כדי לקבץ נדבות ולעזור למיעוט שאותו אני מייצגת. אני באה משום שהחשיבה הפמיניסטית יכולה לעשות שינוי בכל האופן שבו אנחנו חושבות וחושבים בכלל על חברה ועל מדינה. אני באה כפמיניסטית שלא חושבת איך אנחנו כחברה מצילות את הנשים הלא פריבילגיות בחברה שלנו, אלא כפמיניסטית שחושבת איך אנחנו כנשים מצילות את החברה כולה. כי הדרת נשים היא רק סימפטום להדרה של הרבה מאוד אחרות ואחרים. בישראל בדיוק באותו אופן יש הדרה של מזרחיות ומזרחים, אתיופיות ואתיופים, ערביות וערבים, רוסיות ורוסים, נחות ונכים, קשישות וקשישים, זרים, לא יהודים. מי סופרת? יש הדרה מנגישות לכסף, הדרה מנגישות למשפט, הדרה מאזרחות פעילה. הדרה של מוחלשות ומחלשים מזכויות אדם בסיסיות כמו דיור, כמו קיום בכבוד.
הנאומים בבית הזה בחודש האחרון ממש התרכזו בכותרת שקוראים לה שוויון בנטל. אבל מי שדורש את השוויון בנטל באופן מדהים אינם המיעוטים המוחלשים. אינם כל אלה שסובלים מהדרה ממוקדי הכוח, מהכסף ומהצדק. לא עומדים פה עניים ודורשים מבעלי ההון להתחלק איתם בנטל ובמשאבים. לא עומדות כאן נשים ותובעות שוויון בשכרן. עומדים כאן בעלי הכוח, בעלי השליטה בחברה הישראלית, והם תובעים מהמיעוט שוויון בנטל. עולם הפוך. אף אחד לא תובע שוויון בנטל העבודה והתנאים הירודים של עובדות ועובדי הקבלן. אף אחד לא תובע שוויון בנטל הגזענות של יוצאי אתיופיה, אירופה כבר זה מאחוריהם. אף אחת לא מתנדבת להשתתף בנטל האבטלה של האקדמאיות הערביות. רק הפריבילגיים ביותר בחברה הישראלית דורשים השתתפות בנטל השירות, אותו שירות שמביא אותם לעמדות הכוח והמפתח בשלטון ובכלכלה הישראלית. העניין הוא שאף אחד ואחת בחברה הישראלית היום לא לוקחת אחריות ולא מודע בעמדת הכוח שלו. אף אחד לא לוקח אחריות על מה שעמדת היתרון הזאת נותנת לו. מה שהיה צריך היום לקרות בחברה הישראלית הוא שבעלי חברות גדולות ומצליחות יעלו מיוזמתם את השכר הנמוך בחברות שלהם, שמיוזמתם ידאגו לביטחון התעסוקתי של העובדות והעובדים שלהם. מה שהיה צריך לקרות הוא שממשלה שמתגאה בצמיחה ובשגשוג של הכלכלה שלה, תקלוט חזרה את העובדות והעובדים שהיא הפקירה לחסדי קבלנים. מה שהיה צריך לקרות הוא שיורשים עשירים יתרמו חלק גדול מהירושה שלהם לקרנות ציבוריות שבהן תושבי ותושבות שכונות לא משוקמות יוכלו לרכוש השכלה גבוהה. שרשויות עשירות יתחלקו עם רשויות עניות יותר שכנות בהכנסות שלהן מיוזמתם. לקחת אחריות על המקום הפריבילגי לא מספיק לדבר על צדק חברתי ועל שוויון. לקחת אחריות משמעותו להבין שבשביל שלאלה שיש להם פחות יהיה יותר, צריך שלך יהיה פחות. אבל בישראל של היום שום דבר מכל זה לא קורה. בישראל של היום כולם רבות ורבים מי יותר מסכן, מי יותר מקופח, מי יותר סובל, מי יותר קורבן. וככל שתחרות הקורבנות מסלימה, ככה גם ההסתה כלפי האחרות והאחרים בתחרות הזאת. גם חברי הבית הזה וחברות הבית הזה חטאו לא פעם במרוץ הקורבנות וההסתה. גם כמדינה, מדינת ישראל לא לוקחת אחריות על המקום החזק והפריבילגי שלה. מול שכנינו אויבינו הפלסטיניות והפלסטינים. במקום שניקח את המקום שלנו, אנחנו המדינה החזקה, העשירה, הקיימת, במקום שניקח את עמדת היתרון הזאת ונציע שלום אמיתי שמבוסס על אמון ועל שיתוף פעולה, ישראל מתבצרת בהתגוננות תוקפנית. במקום שנושיט יד לשכנינו שחיים וחיות כבר הרבה מאוד שנים, באשמתם ובאשמתנו, חיים קשים ביותר, ונעזור להם לבנות את עצמן לטובת כולנו, ישראל החזקה ממשיכה להילחם עם הפלסטינים והפלסטיניות על עמדת הקורבן. אפשר כמובן להבין למה אנחנו בעמדת הקורבן הזאת. מעטים העמים שיש להם טראומה כמו השואה. אבל התקומה כבר כאן, כבר די הרבה זמן. אנחנו חייבות וחייבים להתחיל להפנים את המקום הזה של התקומה. אנחנו לא יכולות ויכולים להישאר רק הקורבן של השואה. כי שיח של קורבנות לא יכול להיות שיח בונה. שום דבר לא יכול לצמוח ממנו. אני באתי כדי לשנות את השיח הזה, לשיח של העצמה, של תרומה הדדית, של קבלת כל אחד ואחת, של קבלת כל אחד ואחת את האחר והאחרת. קבלה אמיתית ומלאה. אני באתי בשביל שיח שמוותר על ההתלהמות לטובת שיח של שיתוף פעולה, שבונה מקום בטוח. ומקום בטוח זה מקום שבו יש לי מקום עבודה בטוח, עם משכורת שממנה אני יכולה לחיות. זה ללכת ברחוב בביטחון, שלא ירקו עליי ולא יכו אותי ולא יטרידו אותי ולא ידירו אותי, לא כי אני אישה ולא כי אני שחור, לא כי אני יהודי ולא כי אני לא יהודי, לא כי אני ישראלית ולא כי אני לא ישראלית. זה מקום שיש בו שלום,
לא מלחמה. סבא שלי הציל עשרות אלפי יהודיות ויהודים בשואה, והוא נרצח כאן במדינת ישראל לפני שהוא הספיק להיות חבר כנסת, משום שהוא הציל את היהודיות והיהודים האלה באמצעות משא ומתן עם הנאצים שרצו להשמיד אותם. הוא עשה את זה בדרך שנראתה לחלק דרך לא נכונה, לא מספיק יהודית, לא מספיק ציונית. אני באה משושלת מייסדת, אבל גם משושלת של לא לגמרי במיינסטרים, לא בקונצנזוס. שושלת של לעשות דברים אחרת. המקום הזה של לרצות לתקן את העולם הוא הרבה פעמים מקום של חולשה. הזדהות עם מצוקה, עם מקום פגיע. לרצות לשמור גם על זכויות של בנות ובני אדם שהם לא כמוני ולא דומות ודומים לי, שהם לא מהצד שלי, עושה אותך הרבה פעמים עוף מוזר. את נחשדת ביפי נפש, את לא אמינה. בישראל הרבה מאוד פעמים כל ביקורת על המדינה או על האופן שבו אנחנו מתקיימות ומתנהלות מתקבלת כלא פחות ממעשה בגידה. אבל האמת היא שזה נעשה מתוך מחויבות למקום הזה, מתוך הזדהות גדולה עם המקום הזה, מתוך רצון לחיות כאן ולעשות את מה שצריך כדי להפוך את המקום הזה למקום הכי טוב עבורנו, הכי נעים, הכי ראוי, הכי מחזק. בשביל זה אני כאן. יותר מזה, היכולת להכיל את האחרות והאחרים, את השוני של מה שסימנו אנחנו בתור האחרות והאחרים מאיתנו, הוא היכולת להכיל את השוני שנמצא בתוך כל אחת ואחד מאיתנו. היא היכולת לחיות עם עצמנו בשלום. רק היכולת להפסיק לדחות ולהדחיק את כל הדברים האלה שאנחנו מחזיקים מהם, לא אנחנו, לא שלנו. רק היכולת לקבל את עצמנו ולאפשר לכל אחד מהחלקים שלנו להיות נוכחות ונוכחים במלואם, במלוא עוצמתם, ולתרום את מלוא התרומה שלהם, תאפשר לנו להיות חברה בריאה ושלמה. חברה משגשגת, חברה עם עוצמה. לשם אנחנו צריכות ללכת. על זה אנחנו צריכות וצריכים לעבוד. בשביל זה אני כאן. תודה.